אנחנו השבת בעזר השם נקרא פרשת החודש, ראש חודש ניסן, זכה לעשר עטרות, הוא גם, כמו שאתם יודעים, ראש השנה למלכים, זה הזמן שבו אנחנו מתפעלים על חזרת מלכות בית דוד, שתהיה במהרה בימינו, מלכות של קדושה, מלכות של ענווה, מלכות שבונה בית מקדש, מלכות של עוז, מלכות שמקיימת ארדוף אויבי ואשיגם ולא אשוב את כלותם. ככה רב שלום היה מזכיר תמיד את מעלותיו של דוד המלך, שאת התהילים שלו אנחנו קוראים עד היום, ויש לדעת זאת, לא רק יהודים קוראים ספר תהילים, גם אומות העולם, הם רוצים להידבק בקדוש ברוך הוא, מה הם עושים? קוראים תהילים של דוד המלך, זה הדרך שלהם להידבק בעולם. והוא היה מלך ישראל שבזכות המלכות שלו, כל העולם כולו זכה לשפע גדול, כך הוא, אחר כך שלמה, שבזכות חוכמתו העולם כולו התבשם והתקדם ועלה מעלה מעלה. כך אנחנו, בעזר השם יתברך, מתפללים, משוועים, מייחלים, בכל תפילה, בכל תפילת 18, בכל ברכת המזון, בכל ברכת מעין שלוש, אנחנו מתפעלים לחזרת מלכות ודוד במהרה בימינו אמן. השיעור היום יהיה להצלחת רונית בת ג'מיל היפה, שזה יום הולדת שלה שמגיע לה מזל טוב, וכן לכל מי שצריך רפואה, ברכה והצלחה, שהשם ישלח לו ברכה והצלחה, לזיווג טוב, להצלחה, בכל מכל כל, כן יהי רצון ונאמר אמן. אף פי שמחר בחירות, כבר דיברנו בפעמים הקודמות, כמה זה חשוב להצביע, כמה מצווה להצביע, כמה מצווה להשפיע על אחרים להצביע. אבל אנחנו עכשיו לא נעסוק בלכות בחירות, כי כבר דיברנו על זה מספיק. והדבר הזה ברור לכולם, אנחנו נעסוק היום בהלכות פסח, 30 יום קודם הפסח, שואלים ודורשים הלכות הפסח. ויש הרבה הלכות שקשורות לכולם, אני בעזר השם אגע באחת ההלכות שזו הלכה שנשאלים עליה פעמים רבות לפי מסת הזמן שנספיק. נקדים ונאמר את מה שאומר הראש לגבי השאלה, הוא דן בשאלה איזה כמות חמץ אסור שתישאר בבית בפסח. אנחנו עושים כדביקת חמץ, כולם מנקים את הבית. עד איזה כמות של חמץ צריך להיזהר? עד פרור? עד כזית? עד קבצה? אם אדם נשאר לו בבית חמץ, חצי כזית, האם הוא עובר איסור או לא עובר איסור? ואם יש לאדם חצי כזית בחדר אחד ועוד חצי כזית בחדר אחר, חצי כזית, אם יש לו בית שתי קומות, חצי כזית למטה וחצי כזית למעלה, מה הדין? האם זה מצטרף או לא מצטרף? זו השאלה שהוא דן בה. אני לא רוצה כעת להכנס לשאלה, כי הוא כותב ככה. לגבי חמץ שנמצא בתוך קערה, הוא אומר, לא ראיתי לדון בנושא הזה בין פירוש רש"י לפירוש רי. למה? לפי שישראל קדושים הם וגוררים כל חמץ הנמצא, אפילו כלשהו, אפילו הדבק בכותלי הבית. כך כותב הראש, עם ישראל הוא עם קדוש, ומרוב קדושה הוא מהדר בניקוי הבית מחמץ למעלה מגדרי הלכה. ואנשים גם כן מנקים חמץ אפילו אם יש בכותלי הבית. מה ההבדל אם יש בכותלי הבית או לא בכותלי הבית? אני אסביר. יש דעה בגמרא שאומרת שאם יש חמץ על הרצפה, אפילו אם יש חצי חמץ במקום אחד וחצי במקום אחר, זה מצטרף. למה? מכיוון שכאשר מתתאים את הבית, אז החצי הזה מצטרף עם החצי השני. בסוף הרי את כל החמץ,
כל הבית שמטטים אותו, אז את כל הבית מטטים אותו בפינה אחת. אז בפינה אחת זה מצטרף, אבל אם חמץ דבוק על הכותל, נגיד חצי כזית, הוא לא מצטרף, למה הוא דבוק על הכותל. הבעיה היא, כאשר הוא נמצא על הרצפה, אז הוא מצטרף. אומר הראש, אני לא דן בזה. למה? כי מנהג ישראל כזה הוא, שאין גם פחות מכזה יתחמץ, אפילו דבוק בכותל, שאין חשש שהוא יתערבב עם חמץ אחר, שיצטרף עם חמץ אחר, גם הוא עשו. למה? לפי שישראל קדושים הם. ומרוב קדושה שיש להם, הם באופן טבעי ונפשי ורוחני, הם מתאמצים ומנקים כל חמץ שיש. כל חמץ יש אפילו פחות מכזית. והפוסקים מוצאים איזה סמך בירושלמי על מה שאנשים כל כך מנקות ומתארות את הבית, זאת לא עבודה לבטלה, להפך, זו עבודה שיש בה ערך גדול. ערך גדול, והאריזל כותב, שהיגיעה שאדם יגיע בניקוי הבית לקראת חג הפסח, היגיעה הזאת היא ערכה עצום, ערכה גדול, ואם הוא מזיע, בזיעה שלו, הוא מוחק את כל הבנותיו. אז כאשר האישה מנקה, או כאשר אתה עוזר לאישה ואתה מתייגע, אל תגיד אוף, תגיד אשרנו מה טוב חלקנו שאנחנו זוכים לנקות את הבית לקראת פסח. ואתם ודאי כולכם מכירים את מה שכתוב לשם ייחוד שמופיע בבדיקת חמץ וגם בשריפת חמץ, מופיע במחזורים של הרב עליו השלום. הרב מביא שם את הלשם ייחוד של הבעל הבן איש חי, רבי יוסף חיים, מספר לשון חכמים. שם כתוב שכאשר אנחנו מבערים את החמץ, אנחנו מבערים את יצר הרע מתוכנו. וכאשר אנחנו מנקים את החמץ, אנחנו מנקים אותו מתוכנו. וזאת לדעת, כי כל עניין טהרה של עם ישראל שמנקה את הבית, הוא באמת מנקה את עצמו. אתה חושב שאתה מנקה את הבית, נכון. בעצם העבודה שאתה מנקה את הבית, אתה מנקה את עצמך. אתה מתאר את עצמך. כך, על פי מה שכותב בעל הבן איש חי, ועל פי מה שכתבו הארי וכל החכמים מאז ומקדם. וזה דבר מעניין לדעת אותו, אנחנו אומרים את זה כל פעם בתפילה. גם בשבת וגם בחגים. ומשמח נפשנו בישועתך, ותהר ליבנו לעובדך באמת, נכון? מחברים את שניהם יחד, גם בשבת וגם בחגים, זה התפילה הקבועה. ולמה זה? מכיוון שאנחנו כל פעם שזוכים בישועה, בגאולה, כמו ביציאת מצרים, כל פעם שאנחנו זוכים בגאולה ובישועה, אנחנו זוכים יחד עם זה גם בטהרה. תהליך היציאה ממצרים הוא לא רק תהליך של יציאה פיזית ממדינה זו למדינה אחרת, אלא גם תהליך של התהרות גדולה. אנחנו מתהרים. לכן אומרים את שני הברכות, את שני הבקפות האלה ביחד. שמח נפשנו בישועתך ותהר ליבנו לעובדך באמת. וגם בתורה זה כתוב. ושב השם את שבותך, שזה קיבוץ גלויות, ומל השם את לבבך ביחד. וגם קראנו בהפטרה של פרשת פרה עכשיו בשבת האחרונה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני שב את עם, אוסף את עם ישראל מכל הארצות אשר פיזרתי אותם שמה, והזאתי עליכם מים טהורים וטהרתם. אני, יחד עם זה שאני מביא אתכם אל ארץ ישראל, מה אני עוד עושה? אני מטהר אתכם. אני מזה עליכם מים טהורים. איך אתם יודעים שהזאתי עליכם מים טהורים? כתוב שמה. ביום שאני מזה לכם מים טהורים, אני בונה את הערים, אני משקם את החרבות, אני הופך את האדמות השממות לאדמות פוריות. אתה חושב שהאדמה השממה נפחה פוריה בגלל הגשם שירד עליה? אז ובכן, דע לך, אומר הנביא יחזקאל, ארץ ישראל הפכה להיות מיושבת, נבנים הכבישים, נבנים הבתים, נבנים יישובים, בזכות מה? בזכות שאני מזה לכם מים טהורים. המים הטהורים שאני מזה עליכם ומטהר אתכם את עם ישראל, זה גורם לכם גאולה, זה גורם קיבוץ גלויות, זה גורם ליישוב ארץ ישראל, זה גורם חזרה בתשובה, זה גורם נטיעות, זה גורם שפע, זה גורם ברכה, זה גורם שהתל"ג של ישראל עולה כמעט יותר מכל אירופה.
בזכות מה? המים התוארים של השם מזה עלינו. וזה מתי מזה עלינו? יחד עם הגאולה. אז אנחנו עכשיו בתהליך של התהרות. חודש ניסן זה חודש שבו עם ישראל נטהר, הקדוש ברוך הוא, מזה עלינו מים תוארים. מה אנחנו עושים? כנגד זה, אנחנו מנקים את החמץ, מנקים את היצר הרע, מנקים את הכל מתוכנו. זה מה שאומר הראש, ישראל קדושים הם, הם מהדרים במצוות ביעור חמץ. כי מצוות ביעור חמץ היא חלק מתארת הלב, חלק מתארת יצר הרע, והיא חלק מהגאולה של ישראל, לכן זה בא ביחד. אתה לא תשחט על חמץ דם זבחי. אתה רוצה להקריב קורבן פסח, שקורבן פסח עניינו גאולתם של ישראל, אתה צריך לעשות איזושהי טהרה. אל תשחט על חמץ דם זבחי. או כמו שהתורה בעצמה אומרת, משחו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. מה זה משחו? משחו, חכמים אמרו, משחו ידכם מעבודה זרה. אתם רוצים להקריב קורבן פסח, אתם רוצים גאולה, אתם צריכים יחד עם זה התעלות רוחנית. תתנתקו מעבודה הזרה, שחטו לכם צאן למשפחותיכם, משחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. לכן זה בא ביחד. שמח נפשנו בישועתך, יחד עם תאר ליבנו לעובדך באמת. ושב השם את שבותך, וקיבצך מכל העמים, ומר השם את לבבך ואת לבם זריך. ומה שקראנו בהפטרה, שיחד עם קיבוץ הגליות ובניין הארץ ועם יישוב הארץ ועם הנטיעות והפיכת השממה לארץ פורחת, הקדוש ברוך הוא מזה עלינו מים תוארים וטהרנו. אז תשימו לב כל פעם שהקדוש ברוך הוא מזה עליכם מים תוארים, תשימו לב, תרגישו, תודה תגידו. הקדוש ברוך הוא, אתם מזה עלינו מים תוארים, אנחנו מרגישים את השפע הטהרה שאתה משפיע עלינו, במיוחד בחודש הזה, חודש ניסן, שהוא חודש הגאולה, שזה בא ביחד. אמרנו שמדבר היום בהלכה שהיא ממש אחת ההלכות היותר נשאלות בחודש ניסן, וזו ההלכה ש האם מותר להשתמש בסבון חמץ, האם מותר להשתמש בקרמים של חמץ, בדאודורנט חמץ, זה שאלות, משחת שיניים חמץ, אלה דברים שאדם לא אוכל אותם, והאם מותר או אסור להשתמש בהם. זו שאלה מאוד מעניינת, מכיוון שהשאלה, קודם כל, הראשונה היא שאדם אומר, רק שנייה, מה אתה רוצה ממני? זה הרי לא ראוי לאכילת כלב. לא ראוי לאכילת כלב, כל אחד מכם מכיר את ההלכה שאומרת, שכל דבר שהוא לא ראוי לאכילת כלב, אינו חייב לבער אותו, נכון? אז לא, לא ראוי לאכילת כלב. אז קודם כל דעו לכם שהמושג לא ראוי לאכילת כלב, צריך ללמוד אותו ולהבין פירושו, לא ראוי, הכוונה לא שווה כלום. הדבר שהוא לא ראוי לאכילת כלב, לא שווה כלום. יש שאלה בהלכה, האם אלכוהול שעשוי מחמץ, תן לכלב לשתות אלכוהול, מה להגיד לך? תודה רבה, לא שותה, אני לא משתכר. האם האלכוהול הזה מותר בשתייה בפסח? מה נראה לכם? ודאי שלא. למה? הוא חשוב, האח שווה, אתה אח שווה, אתה מחשיב אותו, הוא חשוב מעליך. ויסקי, תן לבירה, תן לכלב לשתות ויסקי או בירה. הוא לא ישתה, תגיד מה, זה לא, זה לא חשוב? קנית את הבקבוק ויסקי הזה בכמה? כמה לא בקבוק ויסקי? 200. 200, מה, שקל, לירות, דולר. קנית אותו בסכום כזה גדול, אולי הוא לא ראוי לאכילת כלב, אבל הוא דבר שהוא מאוד חשוב. אני אומר את הדברים כדי להבין שהמושג לא ראוי לאכילת כלב, הכוונה שהוא לא ראוי לכלום. כאשר דבר הוא לא ראוי לכלום, אז אתה אומר לא ראוי לאכילת כלב, אבל דבר שהוא, שהכלב לא שותה, ואתה כן שותה, ובני אדם נורא הם כן שותים אותו, הוא לא נקרא לא ראוי לאכילת כלב, וזה דבר שהוא פשוט וברור. עוד דבר מאוד חשוב, מה שכתוב, שדבר שאינו ראוי לאכילת כלב, אינו חייב לבאר, אומר על זה המשנה ברורה, וזה כתוב ברב הגאון, וכותב את זה הרמב״ם, וכותב את זה הטור, וכתב שורה שלמה של ראשונים, כותבים, לא חייב לבאר, אבל אסור לאכול. צריך לזכור את זה.
דבר שהוא לא חייב לבאר, זה לא אומר שהוא לא חייב לבאר, ואתה אומר אם כן, אוקיי, אז אני יכול לאכול את זה. לא, אומר הרמב״ם, דבר שיתערב בו חמץ ולא מאכל אדם, כגון הטריאקה, אז גם זה טריאקה. זה סוג של תרופה שהיו משתמשים בה בעבר. אני אומר לכם את זה, אל תתעלפו לי פה וזה. זה עשוי מבשר נחשים וחמץ. ככה זה. מה זה עושה? לא יודע. כנראה סוג של תרופה שפעם היו משתמשים בה. בשר העפעה, כן? היו מערבבים אותו עם חמץ, ויש עליו שאלה אם מותר לאכול אותו בכל אופן הכולה. נחשים, כמו שאתם יודעים, הם אסורים באכילה. ואותה שאלה גם יש אם מותר לאכול אותו בפסח, כי יש בו חמץ וגם את הדבר הזה. אז אומר הרמב״ם, דבר שנתערב בו חמץ, ואינו מאחד גם כגון טריאקה וכיוצא בו, אף על פי שמותר לקיימו, אסור לאוכלו עד לאחר הפסח. ואף על פי שאין בו חמץ אלא כלשהו. כך כותב הרמב״ם, וכך גם נפסק לשולחן ערוך להלכה, שבכל המקומות האלה שיש תערובת חמץ, אסור לאכול אותו עד אחר הפסח, כמו שאתם מבינים לבד, יבוא אדם שלנו ואחרי פסח מותר לאכול אותו? הרי אמרת שיש בו בשר נחשים, איך מותר לאכול אותו? אז אומרים תרופה. גם אומרים תרופה, גם אומרים שהוא בטל ברוב, גם אומרים שאין בו טעם, גם כל מיני סיבות אחרות, שפוט הרדב"ז דן בנושא הזה, אבל הדבר שחשוב לומר, שלפי דעת, לפי דעת השולחן ערוך, כמו שהוא פסק כמו הרמב"ם, הדבר הזה אסור באכילה. זאת אומרת, מכאן למדנו, שגם דבר שנפסל מאכילת כלב, הוא לא מותר באכילה. ומכאן יש אחד הנושאים שהרב עליו השלום היה דן בו בשנים קדמוניות, ברוך השם עכשיו זה פחות בעייתי, כל מיני מוצרים, המון מוצרים, שיש בתוכם דבר שהוא עבר תהליך, חמץ שעבר תהליך. למשל, חומצת לימון. חומצת לימון, אני הייתי בטוח, ממה עושים חומצת לימון? ממה עושים? לימון. או מחמץ, נכון? אבל עושים את זה מחמץ. זאת אומרת, יכולים לעשות חומצת לימון מחמץ, וזה מוצר שבתהליך העיבוד שלו, הוא נפסל מאכילת כלב. אבל בסוף מאהבים אותו בכל מיני מוצרים. אני זוכר שפעם הייתה שאלה על דבר הכי תמים ופשוט שיכול להיות, רסק עגבניות. איזה אחד מהחברים שלי עוסק בקשרות באזור שלו, מייצרים אצלו באזור רסק עגבניות, רסק עגבניות, כמו שאתם מבינים לבד, יש בו גם טעמים, הוא לא ניטרלי, הוא לא עגבניות בלבד, יש בו מלח, יש בו גם חומצת לימון או מלח לימון. והסוג שהשתמשו בו, זה הסוג שהיה עשוי מחמץ. והיה שם כמות עצומה שהמפעל ייצר לפסח, הוא מתקשר אליי, אומר לי, הרב, מותר או אסור? אם תגיד לי אסור, אני צריך להגיד למפעל, מחסן ענק של 20 טון, רסק עגבניות, תמכרו אחרי הפסח. אחרי הפסח, כמו שאתם יודעים, קונים פחות מפני, לפני הפסח כולה, השוק תוסס. שאלתי את האבא עליו השלום, הוא אומר לי, איך תתיר דבר כזה? הרי חומצת לימון, דבר שעשוי מחמץ, מה תגיד? לא ראוי לאכילת כלב? על ויסקי אתה אומר, ראוי לאכילת כלב, למרות שהוא לא שותה, נכון? אתה אומר שזה חשוב. אתה משתמש בו. על בירה אתה אומר, אסור בשתייה לאמן, למרות שהכלב לא שותה, כי אתה מעריך את זה. זה חשוב בעיניך. אז נכון שכלב לא אוכל את זה, אבל זה חשוב בעיניך, ברגע שזה חשוב בעיניך, זה חשוב. אז זה חמץ. ואותו מפעל בסוף נשאר עם כל קופסאות הרסק עגבניות שלו עד אחרי פסח, אני טעתי כבר מחר אותן, זה כבר לפני הרבה זמן. אבל הכלל שאני רוצה לומר לכם אותו, שכאשר יש מוצר שהוא עשוי חמץ בבסיסו, הגם שהוא עכשיו לא ראוי לאכילת כלב, מכיוון שבתהליך העיבוד שלו הוא כן ראוי לאכילת כלב, אז הוא כן ראוי לאכילת אדם, אז זה ודאי הרבה יותר חשוב והוא לא נפסל.
כן? אז זה דיברנו לגבי, לגבי אכילה. אבל אנחנו, כמו שאנחנו רוצים לדון עכשיו, הנושא הוא לא אכילה. על אכילה זה דבר פשוט. מה ידין לגבי שיחה? לפני שאני ממשיך עם שיחה, אני רוצה להזכיר עוד הלכה שהיא היום לא נפוצה, ברוך השם, אבל הבן שלך מביא אותה, והיא בעבר, בדורות האחרונים, מאוד קרובים, הייתה מאוד נפוצה, נפוצה. היו משתמשים בעמילן, עמילן חיטה, כדי להשתמש, שהחולצות תהיינה מגועצות כמו שצריך, מלא חולצות. היו משתמשים בזה גם בשביל, נגיד, להדביק ספרים, להדביק מודעות בחירות, להדביק, אבל הכי גרוע זה לגייס מפות, מפות או מפיות. אדם בפסח יש לו מפת שולחן שגייצו אותה עם עמילן חמץ. העמילן זה לא ראוי לאכילה, אבל אדם יכול לאכול. אומר אדם, אם העמילן לא עשוי כמו שצריך, מתקלף טיפה מהמפה, אתה שם את המצה על השולחן, מרים אותה יחד עם חתיכת חמץ ואוכל. כל הטרחה, כל המאמץ, שלא יהיה לך חמץ מתחת לשולחן, מתחת לארון, מתחת למיטה, ובמצה שאתה אוכל יש חמץ. הוא כותב בעל הבן משחי, אל תגעצו את המפות או את המפיות עם המילה חמץ. למה? כי ברגע שאתה אוכל אותו, אתה מעריך אותו, מחשב אותו. אז נכון, בחולצה זה פחות בעיה. כי למה? כי בחולצה זה לא... אתה לא אוכל, זה לא בא במגע עם הפה. אבל המפה של השולחן כן מגיעה במגע עם הפה. אז אם זה נמצא בחולצה או על הקירות, אין בעיה. לכן פעם, היה מישהו שאל פעם, האם מותר לעבור במאה שערים בפסח. ליצנים שאלו, כן? למה? אומרים, מה מחזיק את הקירות שלא יפלו? הדבק של המודעות. הדבק הוא חמץ, אז אתה נהנה מחמץ, איסור הנאה. אבל אמרו לו, לא, זה מותר. למה זה מותר? מכיוון שזה כבר לא, אתה לא, אתה לא אוכל אותו. זה, אתה לא נהנה מהדבק במנת אכילה. גם זה נכון הבדיחה הזאת, אתה לא נהנה מהנעת אכילה, אתה נהנה ממה, זה מותר. חמץ שלא ראוי לאכילה מטבעו, ואתה לא אכלת בו, אלא כי השתמשת בו בדרך אחרת, מותר. לכן כתוב למשל, אם אדם יש קופת שיעור, שעשה ממנה כיסא, מותר. כי ההנאה שאתה נהנה ממנה, הנעת ישיבה, היא לא הנעת אכילה. הנעת ישיבה היא הנעה מותרת. הנעה שהמודעה מודבקת, זה הנעה מותרת. שהספר מודבק, זה הנאה מותרת, כן? אבל דבר שהוא נוגע אליך לאכילה, זה הנאה שאסורה. אז אם כן, אמרנו שגבי חלב גדים מותר, חלק של מפות שמגיעות לאכילה, זה אסור. אמרנו שאנחנו רוצים לגוע לגבי השאלה האם מותר לסוך בדבר שיש בו חמץ. אומר לכם, יש עוד שאלה לגבי הלכה שקשורה לנושא הזה. היה בעבר מאוד מצוי, היום פחות מצוי, תרופות שהחלק המחזיק את התרופה, דהיינו, בכל תרופה יש חלק פעיל, שהוא החלק המרפא, כדי ליצור איזושהי תרופה שתוכל לתפוס את הביד, אז... נותנים לך, יוצקים את החומר הפעיל עם עמילן, סוג של עמילן. בדרך כלל עושים את זה מה כדי שילדים לא יאכלו את זה. והעמילן הוא, יכול להיות עמילן תירס, יכול להיות עמילן חיטה, יכול להיות עמילן מסוג אחר. פעם רוב העמילן היה עמילן חיטה, כי הוא היה עמילן הזול. והתרופות היו עשויות מהעמילן חיטה, לא מוקשה כזה, ובתוכו יש את החומר המרפא, כאב ראש, כאב בטן, כאב גב וכו'. הייתה שאלה אם מותר? הנה אתה אוכל דבר שאולי חמץ נוקשה, אבל אתה משתמש, אתה בסופו של דבר אוכל אותו. מכיוון שזה דבר שנאכל, עדיף לא לאכול חמץ נוקשה. אם אין לך ברירה וזה יכול להיות שיש סכנה, התירו. אבל אם לא, אז אסור. לכן, היום, נכון להיום, אנחנו משתדלים שכל התרופות יהיו תרופות שהן קשרות לפסח, הגם ששוב זה מדובר בחמץ מסוג חמץ נוקשה. אוקיי, אמרנו, נדבר על שיחה. שיחה, האם מותר לסוך
בפסח, בחמץ, במשחות, בקרמים, בדברים שיש בו, יש בהם תערובת של חמץ. לפני שאנחנו מתחילים, יש לו סיפור קטן. הרב מספר שפעם אחת, אחרי שעשה בדיקת חמץ וניקה את כל הבית וסידר את הכל והכל היה כמו שצריך וזה, הוא בא לחולם שנשאר חמץ בבית. חמץ. שואל את הרבנית שתחיה. היא אומרת לו, כי רצפתי את הבית עוד מתום משבט. אין, בדקתי, עשיתי בדיקת חמץ, אין שום דבר. אבל הוא אומר, אבל אני חלמתי שיש חמץ. אז חלומות, יש עוברים חלומות, שם ידברו, יש עוברים חלומות, שם ידברו. או סימן קריאה, או סימן שאלה, אבל הוא אמר, נעשה בדיקה. ובדקו ומצאו בארון התרופות שמן נבט חיטה, שמישהו הביא והביא את זה אחרי הזמן. והרב אמר, הנה, זה הוציא את זה מהבית. עכשיו, מה עושים בשמן כזה? אני לא יודע מה עושים, אבל גם אם זה ממריחה, זה אולי, שוב, זה שיחה. האם שיחה אסורה או מותרת? אז על זה יש שתי גמרות. אחת במסכת שבת, אחת במסכת נידה. הגמרא במסכת שבת אומרת, מניין לשיחה שהיא כשתייה ביום הכיפורים? אף על פי שאין ראיה דבר זכר, הדבר שנאמר, ותבוא כמים בקירו וכשמן בעצמותיו. וכך נפסקה ההלכה, אסור לסוך ביום הכיפורים. התורה לא אמרה אסור לסוך. התורה אמרה לא לאכול ולשתות, נכון? וניתן את נפשותיכם. חכמים למדו ששיחה היא כמו שתייה. למה? שהפסוק אומר, תבוא כמים בקרבו וכשמן בעצבותיו. הפסוק משווה את השתייה לשיחה. כן? מריחת השמן לשתייה. לכן, מכאן למדה המשנה ו... כך גם ההלכה, שאסור לסוך ביום הכיפורים, כולכם מכירים את ההלכה הזאת. עוד הלכה מופיעה במסכת נידה. כתוב על הפסוק, על הפסוק שכתוב, ולא יכללו את שם, את קודשי בני ישראל אשר הרימו להשם. ממה, מה למדים מהפסוק הזה? זה פסוק שעוסק בתרומה. אומרת הגמרא, מכאן למדו שאסור לסוך בשמן תרומה. זאת אומרת, אם אדם הפרש תרומה משמן זית או מכל דבר אחר שהוא של תרומה, אסור לסוך בו. שוב, מאיפה המקור? ותבוא כמים בקיבו וכשמן בעצמותיו. אני מכאן, יש לנו שני גמרות שאומרות שיש איסור לסוך בשמן של תרומה. זה שתי גמרות. על שתי הגמרות האלה בא תוספות במקום ואומר, רק שנייה, איך מותר להתרחץ בסבון? תוספות, כמו שאתם יודעים, חי בצרפת. צרפת בתקופה הכי קשה, הכי קשה של עם ישראל. אחת הרדיפות של הגויים שרדפו את עם ישראל, זה תקופת מסעי הצלב. אחת התקופות הכי כואבות שהיו לעם ישראל. בתקופה הקשה הזאת ישבו בעלי התוספות, הגיעו לעיון מוהיל בעמקותו בגמרא, כתבו את הפירוש שלהם. עד היום הפירוש הזה הוא כל כך עמוק וברור וחד, שאתה לא מבין איך בתקופה של כל כך הרבה צרות הצליחו לכתוב יצירה כל כך מבהילה בעוצמתה. הוא שואל, שואל רבנותם בתוספות, איך מותר להתרחץ עם סבון? הרי סבון עשוי מחלב, או מחלב של בהמה טהורה, או מחלב של חזיר. איך מותר? הרי התורה אמרה, ותבוא כמים בקרבו, וכשמן בעצמותיו. ואנחנו למדנו גם לגבי תרומה וגם לגבי יום הכיפורים, ששיחה היא כמו שתייה. אז אם אתה סך בחלב, הרי זה כמו שאתה אוכל חלב. אז... האם כל סבון יצטרך הכשר? כך שואל תוספות. והוא כותב, לא, לפי דעתו, אין איסור להסתבן בסבון שעשוי מחלב של בעלי חיים, של בעלי חיים טמאים. למה? מכיוון שהתורה לא כתוב
לימוד בתורה, זה אסמכתה. זה איסור דרבנן שהוא רק בשמן. ותבוא כמים בקרבו וכשמן בעצמותיו. אבל בחלב אין איסור. כך הוא כותב שמה. והוכחה ממה שכתוב במסכת יומה, מי שיש לו חטטים בראשו ביום הכיפורים, מותר לסוך את הפצעים האלה, לשים משחה על הפצעים ביום הכיפורים. זאת אומרת, אומרים זה איסור דאורייתא, הרי פצעים זה לא חולה שיש בו סכנה. למה התירו? מתוך שהתירו לחולה שאין בו סכנה, לשים משחה על הפצעים שלו ביום הכיפורים, אתה למד שזה לא איסור דאורייתא, אלא איסור דרבנן, ורק ביום הכיפורים, ורק בתרומה. אבל רחצה של יום יום מותרת. זה דעתו של תוספות, שמותר. אבל הבית יוסף כותב אחרת. בית יוסף כותב בשם ארוחות חיים, שלפי דעתו אסור לסוך את בשרו בשמן בחלב חזיר, כמו שאסור ליום הכיפורים, וכמו שאסור חלב, שמן של תרומה, כך אסור להתרחץ עם חלב של חזיר. כך כותב השולחן ערוך. ובמקום אחר נשאל הרשב"א, האם מותר לאדם להתרחץ ביין שהוא יין נסך? יין לא כשר, האם מותר להתרחץ בו? ושוב אותה שאלה, האם מה שנאמר בגמרא על שמן תרומה ועל יום הכיפורים הוא נכון לגבי כל הדינים, או רק לגבי יום הכיפורים ושמן של תרומה? אומר השולחן ערוך, על סמך תשובת הרשב"א, אסור לעשות מרחץ מסתם ינם לחולה שאין בו סכנה. אסור. וכך נפסקה הלכה בשולחן ערוך. באמת, בפוסקים זה מחלוקת. והרמ"א כותב באיזה מקום שלא יתרחץ בשבת בסבון של חלב. הגרא במקום אומר, למה רק שבת? לפי השולחן ערוך, ולפי הרשב"א שהזכרנו, ולפי רשימה ארוכה של פוסקים, לפי דעתו אסור להתרחץ בסבון שאין לו הכשר. כך כותב הגרא. בפועל, אף פעם, אף אחד מכם, אולי, לא קנה סבון וחיפש הכשר. איך אנחנו משתמשים היום בסבון בלי הכשר? הרי השולחן ערוך כותב את זה שאסור, ופשט הגמרא שזה אסור. איך התירו להשתמש בסבון שעשוי מחלב חזיר או משומן של בעלי חיים לא טהורים? מה? אבל על זה אמרו שזה שיחה היא כמו שתייה. אז זה כתב הפרי חדש תשובה. הוא אומר, מכיוון שהסבונים שאנחנו משתמשים בהם היום, הם סבונים שמוסיפים בהם חומרים נוספים. והחומרים הנוספים הופכים את זה לדבר שהוא נותן טעם נפגם. מכיוון שכך, אומר הפרי חדש, מותר להשתמש היום בסבונים ללא הכשר, גם בסבון מיובא מטורקיה, ואתה יודע ששם לא שחטו את הפרות כדין. מותר לך להשתמש בו מכיוון שמערבבים בו עוד חומרים אחרים, חומצות וכדומה, שהופכות אותו לדבר שהוא לא ראוי לאכילה, ומכיוון שהוא לא ראוי לאכילה, בשאר השנה כולה הוא מותר בשימוש. בשר וחלב אסור בהנאה, זה ודאי שיהיה אסור. על זה, על הנושא הזה של הסבונים שכתוב בהם, שהיום כן מתירים בהם, כותב השח בנקודת הכסף, יוצא מתוך זה שכל מה שהתירו, התירו דווקא בדבר שאינו ראוי לאכילה, אבל הלך לקחת חלב ממש, לא עשו ממנו סבון, שהוא ראוי לאכילה, ולסוך בו תינוק, אסור. לקחת שמן של איסור, ולסוך בו תינוק, אני מדבר אתכם על כל השנה כולה, דבר שהוא לא ראוי לאכילה, הוא גם לא ראוי לשתייה, ולא ראוי לשיחה. ואם אדם סך בו, הוא עובר איסור. אז כמו שאמרנו, היום מתירים מהסיבה שזה לא ראוי לאכילה.
מכיוון שהסבונים שלנו היום הם סבונים מעובדים כאלה שהם לא רואים לאכילה, אז הם מלא התיר ואמרו, ממילא גם יש בו דבר שהוא איסור, הוא כבר לא ראוי באמת לשום דבר, והתירו בו. אגם שכמו שאמרתי קודם, אם זה היה מדובר באכילה של ממש, היה אסור, כמו שהזכרנו קודם את החלב של, של המפות. ובדרך כלל לא ראוי לאכילה, אבל אם אתה אוכל אותו ממש, זה כבר לא. זאת אומרת, מה שהתירו לא ראוי, לא ראוי אם אתה לא אוכל אותו, אם אתה מסתבן בו. אבל אם אתה אוכל אותו ממש, זה לא. כל מה שאמרנו, זה לגבי כל השנה כולה. אבל, נניח דבר שהוא עשוי מבשר וחלב. בזה ההלכה אומרת, אסור אפילו ליהנות. מכל דבר של איסור אחר, יש איסור אכילה. מחזיר יש איסור אכילה, אין איסור הנאה. אבל מבשר וחלב יש גם איסור אכילה וגם איסור הנאה. דבר שיש בו גם איסור הנאה, אסור גם להתרחץ ממנו, אסור גם ליהנות מהחום שלו. אסור חיות אותו בכלל. לפי זה, כותב הרדב"ז, גם דבר שמותר להשתמש בו כל ההפנה כולה, בפסח, מכיוון שפסח חמץ הוא גם איסור הנאה, אסור ליהנות ממשחות שיש בהם חמץ. גם שהתרנו שימוש בסבון כל השנה כולה, מכיוון שהוא מעורב עם דברים אחרים והוא נותן טעם מפגם, אף על פי כן, בפסח, שהאיסור הוא הרבה יותר חמור, שהוא גם קורא בתוכו איסור הנאה, אסור להשתמש במשחות, בקרמים, בכל הדברים האלה שהם, יש בהם גם כן חמץ. קרא לכם אותו, שו"ת הרדב"ז, חלק ג', כותב ככה, בפסח, למרות שבכל הפנה כולה מותר לאכול את התרי"ק, הזכרתי לכם את התרי"ק הזה, שעשוי מבשר של לפעה וחתיכות חמץ, אלא אם כן הוא חולש איזו סכנה, אבל בפסח זה אסור. למה? מכיוון שפסח, הכלל בפסח אומר שכל דבר של הנאה מחמץ אסור באכילה, הוא אומר גם כן אסור בשיחה. כך גם כותב בשו"ת משנה הלכות, כן? אומר, מעשים בכל יום שאין אנחנו מתירים לסוך בפסח באלכוהול ובכל מיני בסמים שיתערב בהם חמץ. בכולם אלו, כולם אנחנו מוכרים את המשטרי מכירות חמץ, אף פי שהחמץ שם נפסל מאכילת כלב, למה? מכיוון שאנחנו מחמירים בפסח גם באיסור הנאה. אבל תשימו לב, איסור הנאה שמדובר פה, זה איסור הנאה שבא במגע עם הגוף. איסור הנאה שלא בא במגע עם הגוף, נגיד תרסיס שמרססים לתאר אוויר. בזה אין צורך בקשרות. כי תזכרו מאיפה באנו, מאיפה באה ההלכה, מתבוא כמים בקרבו וקשרנו בעצמותיו. זאת אומרת, דבר שנספג בגוף, וכשהוא נספג בגוף, אז הוא מהנה את הגוף מהאיסור. אבל דבר שהוא לא נהנה מהגוף, תרסיס של דאודורנט. הגוף לא נהנה מזה. זה רק כדי שיהיה ריח טוב. זה מותר. אבל דבר שהוא נספק בגוף, בושם שמניחים אותו על הגוף עצמו, כן? זה דבר שאסור. איפור לא נספק בגוף. איפור זה כמו קשקוף על הגוף, נכון? לא נספק בגוף, אין צורך בקשרות, כן? אבל משחות, שפתון, שפתון יש בעיה אחרת, בשפתון יש בעיה שהוא, אני חושב שהוא גם נספק בגוף, כי הוא מרקח את היובש של השפתיים, אבל הבעיה יותר קשה שהוא, חתיכות ממנו יכולות להיבלע באוכל, אתם בדרך כלל לא רואים את זה, כן? אבל שפתון אחרי שנוגסים, כן? אז זה נבלע, אוכלים את השפתון, זה לא נורא. לא רואים אותו. כל הפנה כולה לא נורא, אבל בפסח, כמו שאמרנו, עדיף שהשפתון יהיה בהכשר. שפתון, בין שפתון של ריכוך, אז הוא ממש תבוא כמיים בקיבוק וקשמים בעצמותיו.
הוא בא לנו לשפתון של צבע, שהוא נבלה, נבלה, ושם יש יותר מקום להחמיר. אבל תזכרו, שוב, כל הכלל לגבי המוצרים האלה, זה מוצרים שנספגים בגוף. נספגים בגוף, הם אסורים. מעל הגוף לא נספגים בו, מותרים. נגיד, צבע שיער, נספג בגוף, לא נספג בגוף. בחוץ, נכון? כל דבר שהוא בחוץ, אין בו איסור. רק דבר שהוא ממש נספג בתוך הגוף, הוא הדבר שיכול להיות בו איסור. עם זאת, יש עוד כמה הלכות שקשורות למוצרים הללו. שואל האגרות משה, מה הדין ברפואה? הזכרנו מקודם שגם ביום כיפור, שאסור לסוך ביום כיפור, וזה כתוב מפורש בגמרא, אומרת הגמרא, מי שיש לו חטטים בראשו, סך ואינו חושש. איך מותר לסוך ביום כיפור? התשובה היא שהשיחה של יום כיפור היא לא שיחה של הנאה. היא לא כדרך הנאתו. כל דבר שלא כדרך הנאתו הוא מותר. אקרא לכם את הלשון של הרמב״ם. כותב הרמב״ם בהלכות יסודי התורה. כל דבר שהוא לא כדרך הנאה. למשל, רטייה או מלוגמה מחמץ או מעולה. מה זה מלוגמה? תחבושת. תחבושת של, תזכירו את התרופות של פעם, אנחנו מכירים, אנחנו ברוך השם נהנים מתרופות משוכללות. פעם כשלמישהו הייתה מכה, היה רוצה לרפא את המכה, מה היו עושים? היו לוקחים חיטים, לועסים אותם, ואז הם היו תוססות, כן? אחרי שלועסים אותם טוב, הם עוברים תהליך של, שהמילן שבתוכם מתחיל להתהפך לסוכר. כאשר לועסים אותם, ואז היו לוקחים אותם, מניחים אותם על מכה, הם כבר לא היו רואות באותו שלב לאכילה, ועוטפים את הפצע. אז אומר השולחן ערוך, בדברים האלה שאין בהם הנאה לחך, כן? וגם אין בזה הנאה לגוף. זה סוג של ריפוי. אומר הרמב״ם, כל הנאה שהיא לא כדרך הנאתו, כן? כמו הרטייה או מלוגמה, או שמשקים אותו דבר שיש בהם מור מעורב, עם מסורי מאכל, הרי אין בהם הנאה לחך, הרי זה מותר, ואפילו לא במקום סכנה. כי כל הנאה שאתה נהנה מדבר שהוא לא כדרך הנאתו, הוא מותר. לכן, הנאה של משחה שמושכים על הגוף, זה כדרך הנאתו. כל דבר שהוא כדרך הנאתו, הוא אסור. אלכוהול, משחה עם אלכוהול, שהאלכוהול הזה חמץ, הרי זה כדרך הנאתו. דבר שהוא כדרך הנאתו, הוא אסור. אבל אם נתן פצע, והוא שם עליו משחה, זה לא הנאה, זה ריפוי. כל ריפוי כזה הוא מותר. ולכן, שוב, משחות שעשויות לרפא, או למנוע ריח רע, שזה סוג של ריפוי, זה לא דרך הנאתו, כל דבר כפי דרך הנאתו מותר. ומכאן, לשאלה, האם סיגריות, שמאשנים אותן בפסח, ויש בתוכם חמץ, האם זה מותר או אסור? נרגילה. על סמך הכללים שלמדנו עד עכשיו, מה נראה לכם? השאלה שנשאלה, היא נשאלה על שנפ טבק. מה זה שנפ טבק? טבק הרחה, כן? האם טבק הרחה צריך הכשר או לא צריך הכשר? אז הפוסקים כתבו על זה, זה נקרא הנאה שלא כדרך הנאתו. הנאה שנקראת כדרך הנאתו זה או אכילה או שתייה. אבל אם אתה יושב על חמץ, זה לא כדרך הנאתו. אם אתה יושב על חמץ שלא ראו לאכילה, אז אין בזה בא לי ראו בא לי מצא, וזה גם הנאה שלא כדרך הנאתו, היא מותרת. טבק, להערכה, נקרא אפילו כדרך הנאתו. סיגריות, לא יודע אם מותר לעשן, אבל
מצד חמץ לפסח, זה לא כדרך הנעתו. אז גם יש בהם תערובת של זה, זה לא כדרך הנעתו. כן? וכן על זה הדרך הדברים האלה. הרב היה אומר עליו שלום, לעומת זאת, כרית של כוסמין, או תמונה שיש לך על הקיר, שיש בה שיבולים. אתה לא אוכל אותה. אין בזה דרך הנאה, אבל יש בזה בעלי ראו בעלי מצא. התורה אמרה, חמץ שראו באכילה, אל תשאיר אותו לבית שלך. בעלי ראו בעלי מצא, במיוחד זה על הקיר, אתה ממש ראה אותו. לכן הרב היה אומר, כרית כוסמין, שהיו משתמשים בה או משתמשים בה לצורך סוג של ריפוי כאבי גב או כאבי כתף, וכן תמונה שיש בה שיבולים של ממש, כן, שזה, אז אמנם אתה לא אוכל, אבל איסור בא לראה ובא למצא, עדיין קיים בהם. אז קראנו את השיחה לרפואה. תמונה שיש בלחם. תמונה שמוציאה בלחם, מותר. יש בלחם ממש, אסור. מגנט של פיצריה, שאמרו לי להוציא את זה. לא, זה בסדר גמור. מגנט של פיצריה שמוציאה עליה פיצה, בסדר. פעם שאלו את הרב עליו השלום, מישהו סיפר לו שיש מקום שבו אוסרים לאכול חומץ. חומץ לפסח. לא עושים כל דבר שיש בו חומץ. מקום אחר הוא סיפר שאסור לאכול חומוס. אז הרב אמר להם, אף על פי שבאמת מעיקר הדין חומוס זה קטניות, קטניות אינם אסורות, אלא כאן משנהג איסור קטניות, אבל חומץ, מה טעם לאסור? ומסתבר שאנשים אסרו את זה רק בגלל השם, הצליל. כל כך ישראל היו, היו ועדיין מהדרין במצוות במצוות לא יראה לך ולא בא לראה ובא להימצא, שהם כל כך שפעו דבר שרק מזכיר, אז לפי המזכיר הזה גם המגנטים האלה עם הציוף של פיצה גם כן ראוי להוציא אותם, אבל מצד הדין ברור שאין בזה שום איסור, כן? רק הידור. שמפו זה דבר שהגוף נראה ממנו. למה? מכיוון ששמפו בסופו של דבר משאיר על ה... גם אחרי ששוטפים אותו, הריח נשאר, הרבה חומרים, בכל כך כתוב על זה, אם נאמין לפרסומת של השמפו, אז השמפו הזה הוא מזין את הגוף, מזין את האור, ומזין את השיער, ומזין... יש בו הרבה חומרי הזנה, וחומרי שיחה, וכו'. וזה בדיוק הדבר שנאמר עליו, ותבוק המים בקרבו וחשמים בעצמותיו, שזה דבר שאמור להזין. גם סבונים של, של פסח, זה סבונים שהם בסופו של דבר משאירים על הגוף, גם אחרי שאדם מתנגב ויוצא, משאירים ריח טוב, משאירים... נספג חלק מהם בתוך הגוף, וככל שהם יותר טובים, נספג יותר. בוודאי קרמים ומשחות, כל הדברים האלה הם נספגים בגוף, וכל הדברים האלה שנספגים בגוף, אנחנו כבר ראינו אותם מקודם. יש שאלה נוספת אחרי כל מה שאמרנו, האם מותר להשחות אותם בבית? אז זה כבר הזכרנו בתחילה, מה שאמר השולחן ערוך, כל המוצרים האלה, אין בהם איסור השהיה. מכיוון שהם לא ראויים לאכילה, וכל דבר שלא ראוי לאכילה, אין בו איסור להשחות אותו בבית. כן, צריך לשים לב, לא לשים אותו בהישג יד, שאדם לא יתאה להשתמש בו. אבל איסור להשחות אותו בבית, אין. מותר לשים אותו בבית, לא צריך למכור אותו עם החמץ, לא צריך למכור אותו לגוי, לא צריך לשרוף אותו עם החמץ, מותר להשאיר אותו בבית, אבל להשתמש כמו שאמרנו, אסור. כך כותב בשו"ת שו"ש. משני הלכות. גם נשאלה שאלה, האם מותר למכור אותו בפסח? אמנם אמרנו, להשתמש אסור, להשהות מותר. למכור, האם מותר או אסור? יש בזה מחלוקת. שו"ת חזון נחום כותב, מכיוון של התערובת היא נפסלה מאכילת חמץ, מותר למכור אותו בפסח. אומר על זה משנה הלכות, לפי דעתו זה אסור, מכיוון שאתה סוחר בחמץ. גם שאמרנו שהחמץ הזה מותר להשעות אותו, אבל
להנות בזה שאתה מוכר אותו, אתה עובר על איסור הנאה, למכור אותו בפסח אסור. אז כאן פה את ההלכות של שיחה כשתייה ביום הכיפורים. כן. האם זה נקרא חמץ שעבר עליו פסח? אז אם אמרנו שמותר להשהות אותו, אז כאשר מותר להשהות בבית חמץ, אז הוא לא נקרא חמץ שעבר עליו פסח, מכיוון שהוא בתערובת. אם זה דבר שהוא ממש כולו, הוא לא תערובת, הוא כולו חמץ, כמו השמן נבט חיטה שהזכרנו מקודם, שזה רק חמץ, לא תערובת חמץ, אסור גם להשהות אותו בבית. אבל כל המשחות והקרמים, הסבונים, השמפו וכולי שהזכרנו כל הזמן, הם מוצרים שיש בהם תערובת חמץ והם לא ראויים לאכילה. אז דבר שהוא תערובת חמץ ולא ראוי לאכילה, מותר להשהות אותו, אבל אסור להשתמש בו. כמו שראינו גם עכשיו, אסור גם למכור אותו. לא צריך למכור אותו לגוי, אבל אסור לסחור בו במשך פסח. אבל אסור לך בפסח ללכת לסופרמרקט לקנות אותו, לשים אותו ולהשתמש בו אחרי פסח. זה אסור לך הדברים האלה. הזכרנו גם את כל המוצרים שהם מוצרים, מייצרים אותם מדבר שעבר אותה איזשהו תהליך כמו מלח לימון, או כמו מוצרים אחרים שיש בהם תערובת. אני רוצה להזכיר הלכה שהיא חשובה בדקות שנשארו לנו עדיין, על מכירת חמץ. הרב עליו השלום תמיד היה מזכיר, ברוך השם, בארץ ישראל היום זה דבר מאוד מצוי שעושים מכירת חמץ, ורבנות תורחת משתדלת בנושא הזה, גם אנחנו בצפת משתדלים בנושא הזה, שאנשים שיהיה להם חמץ הבית, שלא יעברו על בעלי ראו בעלי מצא. אבל מלכתחילה אדם צריך לשים אל ליבו מעכשיו, מלפני ראש חודש ניסן, לא להשחות בבית שלו חמץ. מכיוון שהמכירת חמץ היא מועילה בעיקר למקומות שעסוקים במכירת חמץ, לא כאשר אדם משאיר בתוך הבית שלו חמץ. כשאדם משאיר בתוך הבית שלו חמץ, המכירת חמץ היא מאוד מאוד מפוקפקת. מכירת החמץ האמיתית היא כשאדם יש לו חמץ והוא לוקח אותו ומעביר אותו לביתו של הגוי, אז אני אומר, המכירה היא מכירה אמיתית. אגם שאחרי פסח היהודי הולך אל הגוי וקונה ממנו את החמץ, זה בסדר גמור. מכרת לו, החמץ היה אצלך בבית, קנית אותו אחר כך חזרה, זה בסדר. אבל כאשר אדם יש לו בבית שלו ממש חמץ, הוא משאיר אותו בבית שלו, המכירה היא מאוד, מאוד בעייתית, מאוד מפוקפקת. והרב עליו השלום היה נזהר במוצאי פסח, משתדל ללכת למקומות שעושים בהם את המימונה יחד עם חמץ, כי לרוב כדי שיהיה במוצאי החג כיבוד של חמץ שומרים אותו מערב חג. אני הייתי בכלל המקומות במוצאי פסח, שעה אחרי הפסח בירות קרות. איך יש לך בירות קרות? אם הלכת לחנות וקנית במוצאי הפסח, אולי, כי חנות תפקידה למכור, והמכירה שמוכרת היא לא, היא לא, היא לא, היא הגיונית, וגם זה בקושי. אני אגיד, אבל איך יש בירות, איך? מאיפה הבירות הקרות הגיעו? אלא אם כן היו במקרר, שלך, מסתבר, נכון? נו, בירות במקרר שלך בפסח, איזה מכירה זאת? לא נקרא מכירה. כתוב אפילו חמץ שנוכרי, אדם שם לפניו מחיצה. במקרר שלך אתה שומר פיתות, שם המקפיא פיתות, מוציא אותם במוצאי החג, מאפשיר אותם. איך? זה, אין שום היתר להחזיק במקרר פיתות קפואות, אין שום היתר, ואפילו מוכרים אותם לגוי ולמי הגויים. אין שום היתר להחזיק במקרר בירות, או אפילו במחסן. זה דבר לא ראוי. אפשר לעשות מימונה אם אדם רוצה בלי שום דבר חמץ. או יקנה קמח שהוא לא קמח חמץ. קמח רגיל שמוכרים בחנויות הוא קמח חמץ. למה? מכיוון שלפני התחינה שלו משרים אותו במים כדי להעלות את אחוזי הלחות שלו, ורק אחר כך תוכנים אותו. אז קמח רגיל שמוכרים בחנות הוא קמח חמץ. רק קמח מיוחד שתוכנים לו תחינה יבשה. למשל, רוב הקמח שמייצרים בארץ ישראל, זאת אומרת, מה שמגדלים, קמחים בריאים, כן?
שמייצרים ביצהר, ביתמר, בגבעות, בכל המקומות האלה, אלה קמחים שבדרך כלל תוכנים אותם בלי לשטוף אותם קודם. אז גם שהם לא קשרים לפסח, לשימוש, אתה יכול להשהות אותם אצלך בבית, כי הם לא חמץ, כי לא שטפו אותם לפני שתחנו אותם. אבל הקמח שאתה קונה הרגיל, סוגת וכדומה, הוא קמח שלפני שאתה, לפני שהם תוכנים אותו, הם מרטיבים אותו במים, משרים אותו במים, עד שיספג לגמרי ברטיבות, ורק אחר כך תוכנים אותו. אתה כשאתה מקבל קמח, אתה לא רואה אותו, אבל הקמח הוא ספוג לחוט. ולכן קמח כזה הוא קמח שהוא לא קשר לפסח. אני אומר את הדברים האלה כדי שאדם כבר מעכשיו יתארגן. כבר מעכשיו אדם יתארגן, שלא יישאר לו בפסח שום חמץ. לא פיטה, ולא בירה, ולא ויסקי, ולא כל דבר שהוא ממש חמץ. כבר להוציא את כל הדברים האלה מהבית ולשים אליהם לב. מכיוון שמחר זה יום הבחירות, אני רוצה להזכיר לכם את ההלכות שהזכרנו במשך הימים האחרונים, השבועות האחרונים, על חשיבות הבחירות. יש מצווה של שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, דיברנו עליה, להזכיר אותה, כשאדם הולך לבחור, זה לא פוליטיקה. זה מצווה, שופטים ושוטרים, שופטים זה לא רק שופטים של בית משפט, אלא שופטים זה גם מנהיגים. שמשון היה שופט, דבורה הייתה שופטת, יפתח היה שופט, הם מנהיגים, מנהיגים שהם לא מלאכים, הם לא עדיין מלך, לא מלכות בדוד, אבל הם בסופו של דבר מנהיגים את עם ישראל. אז יש מצווה לשים מנהיגים שיהיו כאלה ששופטים את העם משפט צדק. גם הזכרנו לפני כחודש את הרמב"ן על התורה שאומר שיש 11 קללות ו-11 ברכות שעם ישראל היה מקלל ומברך בכניסה לארץ, בארגזים והרבל, והאחרונה שבהם זה ארור אשר לא יקים את התורה הזאת וברוך אשר יקים את התורה הזאת. אומר הרמב"ן, מי מקים את התורה? מה זה להקים את התורה? להקים את התורה זה הכוונה מה שהמלאכים עושים, מה שמנהיגים עושים, שהם בונים את עולם התורה, בונים את החינוך היהודי, בונים את השבת, בונים את הכשרות, בונים את הנישואים והגירושים, בונים את מערך הגיור, כל מה שקשור למערכות ציבוריות, זה נקרא להקים את התורה. זה נקרא להקים את התורה, ומי שעושה את זה נקרא ברוך. יש עליו ברכה מיוחד שכל כלל ישראל עמד בהר גריזים וברך אותו. אתה הולך להקים את התורה, אתה הולך להפיץ תורה, אתה הולך לחזק את התורה, אתה מבורך. כאשר אנחנו בוחרים, אנחנו בוחרים מנהיגים שהתפילה שלנו אליהם הם שהם יהיו אלה שמקימים את התורה. ויש מצווה על כל אחד ואחד להקים את התורה. דיינו, מה זה להקים את התורה? לא אומר, אני את נפשי הצלתי, אני בבית שלי אוכל כשר, אני בבית שלי שומר שבת, אני בבית שלי הכל בסדר, שלום עליך נפשי. לא, יש ברכה מיוחדת של כל עם ישראל, שנברך אותך אם אתה הולך גם כן להפיץ תורה, אם אתה הולך גם כן לחזק את התורה, כמו שעשה יאשיהו. אנחנו כשאנחנו בוחרים לכנסת, אנחנו שותפים באותה מצווה של הקמת התורה בעם ישראל. ואם אדם גם מפדל אנשים אחרים, הוא גם כן שותף באותה מצווה. אז לדעת שזה לא רק חובה דמוקרטית, שזה חשוב וכולם מועדדים, ללכת להצביע וכו', אלא זה גם מצווה חשובה. וכמו שהזכרנו באחד השיעורים האחרונים, שלוחוף אדם כמותו, זה גם נאמר הדבר הזה. ואם אדם שולח מישהו והוא עשה טעות, אין שלוח לדבר עבירה. לתיקון יש תרדיך עבדי לעיוותו. אז אנחנו בכל הדברים האלה מזכירים אותם עכשיו, כדי שאנשים יזכרו. מדובר במצווה רבה, מצווה חשובה, אדם יכול לעשות הרבה טובות לעם ישראל אם הוא הולך ומצביע ומשפיע. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לבחירות נכונות, שעם ישראל יבחור נכון, שעם ישראל יתחזק ויתעלה, עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה לנו תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יכולנו להיות מקום מתחיל לכל בית ישראל בעגלה בזמן